כן. זה לא שונה. יש לי מגיפה גדולה בעולם עכשיו של מחלה שנקראת קורונה. וזה מדבק הרבה אנשים, נאום מסוכן, הרבה אנשים בבידוד. הוא שואל מה יקבלו על עצמם של שלא יגיע להם המחלה הזאת ושלא יהיה בעיות. מה לעשות? שימדו ש"ס. שימדו ש"ס, יקבלו על עצמם ללמוד ש"ס, בזכות זה יהיה בסדר? אמן. הוא רוצה ברוך להצלח בכל עניונים? אמן. יופי. לצאת כולם. כל מי שהיה לצאת, בבקשה.